אקשן. עומר ומיכל המתוקים שלי, אני רוצה לברך אתכם לכל החיים, שתהיו עטופים באהבה שלכם ומוגנים על ידיה. ואני שם לב שככל שעובר הזמן, מיום ליום, אתם הופכים להיות אותו אדם. אותו אדם, אותו אדם. אותו אדם, אותו אדם. אותו אדם. האם באמירה תמימה לכאורה זו מסתתר משהו עמוק יותר? שלא לומר שערורייתי, שלא לומר סנסציוני. ערב טוב וברוכים הבאים לחקר החוק. התוכנית שהולכת רחוק. מדי? יכול להיות, אבל בשביל זה אנחנו כאן. והערב יש לנו מסמך אנושי, רגשי, דתי, מדעי ומגדרי יוצא דופן. האם כוכב העבר עומר ברנע ואשתו הטריה, לכאורה, מיכל בן דוד, הם בעצם אותו בן אדם? ואם כן, האם מותר לאדם להתחתן עם עצמו? הערב נחקור את הנושא מכל זווית אפשרית. ובלתי אפשרית. בואו נצא לדרך. חקר החוק. חקר החוק. היי! כשהיינו קטנים, הייתה לנו מיטת קומותיים. אני ישנתי למטה, ומיכל ישנה למעלה. בתקופה הזאת לא יכולתי לישון כל כך. מיכל כל הזמן הייתה ממלמלת. אני לא הבנתי מה היא אומרת. צמדתי את הראש שלה, בשביל להבין פעם אחת מה היא אומרת. ואז סוף הבנתי. היא אמרה, עומר, אני עומר. עומר, עומר זה ילד של שמחה, של אהבה, של צחוקים. עומר זה ילד של אור, איפה שלא הגיע אור. מצד שני, מדי פעם גם יכולתי להבחין בעצבות, בכדרות, בהתנהלות והתנהגות כמו שנחר שם אבדון. וזה מאוד עצוב. זה היה בערך בגיל 4 או 5, אני לא זוכר בדיוק מתי, שעומר יום אחד ניגש אליי. אמר לי, אבא, אני רוצה ללבוש את הגופייה של אמא. קצת מוזר, אבל זרמתי עם זה. הלכתי, הבאתי לו את זה בחדר הארונות. ללבשתי לו את הגופייה. הוא נראה כמו אישה. ולמקתי והסתכלתי. וראיתי במבט הזה שהמבט הזה אומר, אבא, אין יותר עומר ברנע. אני לא עומר ברנע. חקר החוק. חקר החוק. היי! העניין של עומר ברנע בשמלות לא התחיל בגיל 4. להפך, הוא רק נמשך. העניין של עומר בשמלות היה בסיאו בגיל 26, ממש כאן, ברחוב המלך ג'ורג', אחד הרחובות הסואנים ביותר בתל אביב, רחוב שנקרא על שמו של ג'ורג' החמישי, מלך בריטניה, מחריב אירלנד וסקוטלנד. יש כאלה שכינו אותו אטילה דהן של אירופה. המלך ג'ורג' החמישי, מי היה מאמין שהרחוב הזה יהיה כזה? מלא בנעליים, תכשיטים. חנויות אוכל, יין, ממכר מכל הסוגים. מטרופוליטן. יש כאלה שיגידו שזו לא ציונות. יש לי רק דבר אחד לומר לכם. אתם מטומטמים. מטומטמים! אתם שומעים אותי? אני משתין עליכם! ברנע. בן דוד. האם יש כאן דמיון? כן. בית, בית, רש, דלד, נון, יוד, דלד, עין. האם זה אותו הדבר?
כן, כי כאן בחקר החוק אנחנו לא מסתפקים בפחות מהאמת, ובשביל האמת לא מחפשים כאן, קרוב, איפה שרואים. בשביל האמת צריך ללכת רחוק כדי להגיע קרוב. 2005, כוכב העבר עומר ברנע בסיאו. סרטיו, פרא, ריקוד קטלני, שוברים קופות. מחזמר הענק, ספיד וגלגלי הקסם בחיכובו, מגדיר מחדש את הז'אנר. ובמקביל, בבית משפחת בן דוד שברחובות, מודאגים. למה? מיכל בכלל לא נמצאת בבית. היא לא מגיעה לארוחות ערב, חג, ימי הולדת. וגם אינה ישנה במיטתה. הקשר היחידי שהיא שומרת עם בני משפחתה וחברותיה הוא דרך מסרונים והודעות קוליות שנשמעות מעט משונה. היי, אמא, אני לא אגיע גם היום, אבל תמסרי לכולם שאני אוהבת אותה מאוד ותהנו. ביי, זאת מיכל. האם יש קשר בין הדברים? אני חושב שכן. ואני לא לבד. יצאנו לרחוב לבדוק. אותו דבר, בטח. זה אותו דבר, דומים, זה יכול להיות נחמד. אותו דבר, רק תבדק לכל בזור. שניהם אותו דבר, אבל אין מצב כזה, אין מצב. יש מצב כזה? יש מצב כבן אדם אותו דבר? יש. אין דבר כזה, לא קיים. איך אמרת, מיכל ועופר? פשוט נורא והיום, אפילו מפחיד. לפי הדת ולפי מה שקורה, בגנים מפחדים שיכול לצאת ילד... מוטציה, כן. לא, זה לא חוקי, היו צריכים להכניס אותו ביום הראשון, יש כל כך הרבה בנות שנאנסו על ידו. ומעשים מגונים ומה שאתה רוצה, עושה את עצמו, חבל על הכיפה שהוא חובש. חקר החוק. חקר החוק. היי! מקלחת. זה נקי, זה נעים, וזה מריח טוב. הזמינו להריח אותך. מוגש מטעם משרד הבריאות ורשות המים. חקר החוק. חקר החוק! היי! חזרנו. אם כן, האם עומר ברנע ומיכל בן דוד הם אותו בן אדם? ברמת החומר ממש. דוקטור זיו קגן שלום. ערב טוב. אתה מומחה בינלאומי לשיקוף חזה ולזיהוי פנים. נכון. ואתה טוען כאן הערב שעומר ברנע ומיכל בן דוד הם אותו בן אדם ברמת החומר. נכון. על מה אתה מבסס את הטענה שלך, דוקטור קגן? הבט, בניינטיז אני שירתתי בדוכיפת. כדי להתפרק חיפשתי דרכים, ובאותה תקופה היה מאוד פופולרי רייבים של מוסיקה אלקטרונית במדבר, ושם לראשונה התנסיתי בחומצה ליסרגית, a.k.a. אסיד, וקיבלתי את החיזיון הראשון והמשמעותי שינחה אותי ב-29 השנים הבאות בחיי. הלא הוא... קוף אייל. תמשיך. קוף אייל אמר לי, קגן, אתה צריך להמציא מכונה שתיקרא אוטובודוגרף, הגזורה מהמילה הלטינית בודוגרפיה כמובן, נבון. והוא אמר לי שאתה תוכיח שיש שני דברים שונים שהם זהים. לא כל הדברים בטבע שונים. והדוגמה הכי טובה היא מיכל בן דוד ועומר ברנע. שניהם שונים לכאורה, ישות א', ישות ב', כל אחד אדם עצמאי, תחביבים שונים, סקרנות אחרת. אך מה קורה כאשר מצליבים בין שערם, עיניהם, לועם, סנטרם? יכול להיות שהבדוגרף הוכיח בפשטות שהם אותו ישות? דוקטור קגן, תודה. עוד חקר הלך רחוק. מדי? יכול להיות. אבל בשביל זה אנחנו כאן.
אז האם עומר ברנע ומיכל בן דוד הם למעשה אותו בן אדם? כן, ללא ספק. ואם כן, אז איך צריך לקרוא להם? עומחל, ברנע דוד, מחומר, תחשבו על זה. נהיה כאן שוב בשבוע הבא כשנחקור את הקשר בין נקבת האופות... שקט! תניח את הקוף! תניח אותו, אמרתי. תעזוב. בדיוק, ואתה, חתיכת חרא, מה אתה חושב על זה, אה? מה אתה חושב, זאת בדיחה? שני אנשים? או מיכל בן דוד, מה זה? זה אח שלי. זאת אשתו למען השם, גיסתי, אתה מבין? תסתכל מה אתה רואה שם. אתה רואה את האנשים האלה? הם באו לשמוח. הם באו לאהוב. אז מה אתה בא עם השטויות המסתנות האלה? אדוני, זה שטח פרטי! סתור את הפה! אני מבקש שתצא מפה מהר! זאת! תוריד את הרובה! זה נעים. מי זה? קוף אייל. המגע שלו שורף. אני מבין משהו. יש בך כאב. נכון. אני רואה אותו. אף פעם לא אהבו אותי! כשהייתי ילד קטן, כולם להגו לי והעמידו אותי בפינה! בגלל זה עשיתי את תוכנית התחקירים הזאת! כי אם אף אחד לא יכול לאהוב אותי, אז שלא יאהבו אף אחד. אבל אתה יכול עכשיו לעשות תוכנית אחרת, אתה יכול לחקור דברים טובים יותר, איתנו. אנחנו אוהבים אותך. באמת? כן. אתם חברים שלי? אז אני מוכן. בוא נעשה את זה. ביחד. ביחד. ועכשיו אנחנו יכולים לעבור לדבר האמיתי. And now for now to see husband and wife. Congratulations to you. לחייכם, לחיינו, ולנכדים ולנינים שאנחנו מצפים מכם. אתה יודע, אני נורא מתרגשת מול, אבל יש, אני באמת מרגישה אליהם. כאלה דברים חמים, כאלה... כשאני רואה אותם ביחד, וזה עושה לי... נכון כזה. זה חיים, זה אהבה, זה חברות, זה אמת, זה מושלם. הקשבה, חום, הבנה. עומק, איטיות. שלווה. חום, עדינות, חוכמה. מאמי! מאמי? זה הטחינה שזולגת על הפיצה. זה ביצה קשה שהיא עוד קצת נוזלת בפנים. זה עומר ומיכל בשבילי. אוהבים אתכם, מקסימים! אוהבים אתכם! אוהב אתכם! מיכלי ועומר, אנחנו אוהבים אתכם! אה... נו... אוהבים... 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 Wherever you go there'll be love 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 Let's go